זהו, נראה לי אנחנו בטוב. אז יש את תארת רבי שמעון בר יוחאי הלילה הזה וגם מחר. זו תארה מאוד מאוד יקרה, ואני רוצה לגעת בה כי אני מרגיש שספר הזוהר, רבי שמעון בר יוחאי בפרט, שהוא בעצם הנשמה של ספר הזוהר, הוא מלווה אותנו כל השנה. את הלימוד פה בכלל, את מה שהולך פה. וזו מתנה מאוד מאוד גדולה, כי זה באמת, זה היום שלו, זה ההילולה שלו, זה השמחה שלו, זה הרגע של אורו מתנוצץ בעולם. השער הזה שנקרא רשב"י, הוא נפתח. והרבה מהחברים נסעו למירון, שם רבי שמעון. וגם אנחנו מתכננים לנסוע למירון במהלך הלימוד לרבי שמעון. פלא גדול. אז מובא על רבי שמעון, אומרים עליו את הפסוק, כי לא תשכח מפי זרעו. סופי תיבות יוחאי. נבואה מהתורה, שכי לא תשכח מפי זרעו. הסופי תיבות יוחאי, זרעו של יוחאי זה בן יוחאי, שהוא בא בעצם להביא איזה הערה של זיכרון עמוק לחיים, הערה שאני בעצם שכחתי ממנה. שמעתי איזה פירוש, אני חושב שזה מרבי שלמה, אבל אני לא בטוח, שזה למה כל כך קשה לחולה להירפא, לקבל את הרפואה שלו, כי הוא לא זוכר את הטעם של איך זה להיות בריא. זה מאוד מאוד עמוק. ומאותה סיבה גם קשה להתאהב, כי אני לא זוכר פתאום את ההרגשה של איך זה להיות מאוהב. ולפעמים זה גם קשה לעשות שלום, כי אני כבר לא זוכר את התחושה של איך זה לעשות, איך זה להיות בשלום עם אותו בן אדם. הזיכרון הזה זה פתאום איזו התנוצצות מסוימת של פתאום חוויה, שלפעמים הגעגוע או החיסרון הם כל כך עוצמתיים, שהם מבחינה מסוימת מאפילים על מה שאני רוצה למצוא. אצל רבי שמעון יש איזשהו שער פתוח שנסתם בשער חלקי העולם, הוא נהיה סתום, נסתם. משהו בתוך הלב נהיה סתום. וכשהדבר הזה נהיה סתום, אז פתאום הלב הוא לא מתקשר, כי הלב כשהוא חי, הוא בוער, יצאת ממנו אש, הוא מתלהב, הוא חי. היום קפץ עליי איזה כלב צעיר כזה, פלא פלאות. התחיל ללקק אותי, זה היה משהו לא יאומן. עכשיו, זה היה כלב עם שלוש רגליים, ושמתי לב לזה רק אחרי שהוא הלך, כי הוא היה נראה כזה מאושר, שהיה נראה פשוט הכלב הכי מושלם שראיתי. פשוט מהשמחה שלו, היה כלב צעיר כזה. אמרתי לו, פשפנה, לבא עליי חצי מהכוחות שיש לך. אני כזה, בכל שאני מזיז את עצמי, אתה עם שלוש רגליים, אני אחרי זה חושב על זה, איך הוא. פלא גדול. הכוחות האלה שיש לכלבים הצעירים, זה לא יאומן. כן, ויש
יש בעצם כוחות מיוחדים שהם כוחות חיים של חיוניות, של אש כזאת מתלהבת, שאתה מוצא אותה בגילאים מסוימים, פתאום היא נעלמת לאיזשהו מקום, פלא גדול. ארוס וארוסה, יש פה ארוס וארוסה, יש פה את הארוסה ויש גם את הארוס. שמעתי שביוונית ארוס זה כוחות חיים, ארוס, פלא גדול, פלא גדול. זאת אומרת שכשיש ארוס וארוסה, פלא גדול, אז הם מלאים בכוחות חיות. יש שם איזה אש, אש של אש שהיא חיה. ויש לנו את התפילה הזאת, כי האש הזאת יש בה משהו נורא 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 אמיתי, והיא לא תמיד מצויה בתוך ארסנל הכוחות שנמצאים לי בתוך הלב, ככה שפתאום אני חווה את הלב שהוא סתום, ואני אומר, אני צריך איזה מישהו שהלב שלו פתוח להתחבר לתדר הזה, להיזכר איך זה, שידליק לי את האש. שלום עליכם, בבחינת come on baby light my fire. זה הבקשה שלנו מרבי שמעון בר יוחאי. בייבי זה סוד הילדות, זה הבייבי זה הילדות. והילדות היא מעוררת לי את האש. הילד שבך הוא מעורר לך את האש. רבי שמעון הוא... הרבה מהדמויות שמופיעות בספר הזוהר זה דמויות של ילדים שיודעים יותר מהמבוגרים. מה יש לילד לדעת יותר ממבוגר? יש לו את האש שהיא עוד לא עברה כיבוי. ואנחנו מבקשים מרבי שמעון שהוא מביא איתו אש שידליק לי את האש בתוכי. פלא גדול. בדיוק, מבחינת הדלתות, אשריך. אני רואה שאתה בקי. למה נסתם הלב? למה נכבטה האש? כי יש מבנים שפשוט קרסו. לראות מבנה קורס זה חוויה לא נעימה. זה חוויה קשה, זה חוויה טראומטית. מבנים פנימיים שקורסים זה דבר שהוא מאוד מאוד מפחיד. יש לנו כל מיני מבנים שאנחנו מגיעים איתם לעולם, מבנים של זוגיות, של אהבה, של הורות, של מקצוע, כל מיני מבנים שישבו לי במערכת. ובאיזשהו שלב כשאני מגיע למבחן מול החיים, אז המבנה הזה פשוט קורס. מבנה קורס זה פתאום אתה אומר, וואו, זוגיות זה לא מה שחשבתי. תח, מבנה קורס. הורות זה לא מה שחשבתי, מבנה קורס. צבא זה לא מה שחשבתי. כל מיני דברים שאתה, כל מיני אדם חושב או רוצה, מקצוע או לימודים, או כל מיני ומיני דברים, המבנים האלה שאנחנו בונים אותם, אנחנו בעצם מתכוננים, בן אדם מתכונן לחיים שלו מגיל מאוד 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 צעיר. ילדים משחקים כל מיני משחקים שהם לא צחוק מבחינתם. ממש לא צחוק. המשחקים שילדים משחקים זה חלק מההתכוננות שלהם להיות אנשים בוגרים. זה יכולת להשיט ספינה, זה יכולת להתחבא במחבוא ולהתכונן לנורא מכל. זה יכול להיות אבא ואמא, זה יכול להיות בזוגיות, זה יכול להיות כל מיני דברים, וזה ממש להתכונן ולבטא את מה שיושב להם בתוך המערכת. פלא גדול. יש איזה רב גדול, לא זוכר אם זה החזון איש או מישהו אחר, לא זוכר, מצערי, שהוא אמר שכשילד משחק באמבטיה עם אונייה ולוקחים אותו משם בלי לדבר איתו לפני זה, אלא פשוט שולפים אותו מהאמבטיה, הוא חווה שהספינה טובה, זה החוויה שלו. אז הוא אומר, כשאתה רואה ילד צורח כשהרמת אותו מהאמבטיה, תבין שהוא חווה חוויה שכרגע טבעה לו הספינה. הוא היה רב החובל. פלא גדול, פלא גדול.
ילדים כשמשחקים הם לא באמת משחקים. וגם מבוגרים כשמשחקים הם לא באמת משחקים, רק לא מספיק משחקים לצערי. ומה שקורה זה שאני מתכונן במשך שנים לכל מיני דברים בחיים שלי. אני מתכונן להיות אבא, אני מתכונן להיות חבר של בן אדם, אני מתכונן לפרנס, אני מתכונן להיות באהבה, בזוגיות, ופתאום באיזשהו שלב המבנה עובר התמוטטות. ברגע שהמבנה מתמוטט, אז כל המערכת בתוך אותו עניין, האש שלה נכבט. ואז נוצרת איזו שכבה, עוד שכבה, שסותמת את הלב. ואז אני נהיה טיפה פחות חי. עוד טיפה פחות חי, והנה הפער ביני לבין הכלב עם השלוש רגליים הולך וגדל. של תשובה, יש המון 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 ציפייה פנימית של רוחניות, וגם קיימת האכזבה הזאת, המבנה שקורס. בן אדם מתקרב לאלוהים מכל מיני סיבות. לפעמים זה מתוך שמחה, לפעמים זה מתוך איסורים, לפעמים זה מתוך איזה תנאי נסתר, ובאמת בהתחלה אתה אומר וואלה, זה הולך טוב הסיפור הזה. זה מסתדר די טוב העניין הזה. פתאום אתה רואה שזה לא כל כך מסתדר כמו שציפית. אני רואה את זה כמו מין מדרגות נאות, שחלק מהאנשים עולים במדרגות לכיוון הציפייה שלהם, וחלק יורדים במדרגות מאוכזבים. כן. ואז אחד שעולה במדרגות הנאות ללמעלה, רואה את זה שיורד ללמטה, אומר לו, מה אתה כזה מאוכזב? ממה אתה מאוכזב? אומר לו, ממה שאתה מתלהב, אני מאוכזב. אני רואה ממה אתה תמים, ומזה בדיוק אני מאוכזב. הייתי שם כבר. החוויה הזאת היא חוויה מאוד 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 כואבת בתוך הלב, כי זאת חוויה שאומרת בעצם עוד מקום שבו איבדתי אמון, עוד מקום שבו נסתם הלב, עוד מקום שבו התמוטט לו מבנה, עוד מקום שעבר קריסה, ואני כבר נהיה בעצם עם עוד סדקים במצח ובאזור העיניים של עייפות, של לאות, של אל תקשקשו לי בשכל, מה שנקרא. והיום בלג בעומר אני מבקש להחזיר את ההתלהבות הזאת ואת התמימות הזאת בחזרה אל הלב, רק ממקום נכון, ממקום של רפואה. כי אני עובר את המקום הזה בהתחלה של ציפייה פשוטה ותמימה, ואז אני פוגש את המורכבות של החיים, שזה הרבה יותר מורכב ממה שחשבתי. ואז אני מבין שיש לי מסע של עכשיו לבנות את זה נכון. פלא גדול. כל מקום שהתאכזבתי ממנו זה מקום שהלב שלי כבר מפסיק להרגיש. הוא נאטם, הוא נאטם לזוגיות, הוא נאטם לצורך במיניות, הוא נאטם להורות, הוא נאטם ללמידה, נאטם לתורה, נאטם לתפילה. אלה מקומות בעצם שנאטמו, נאטם לאהבה. מקומות שכבר התאכזבתי מהם, שחוויתי שם את ההתמוטטות, את הקריסה. אלה מקומות שפשוט משהו בתוך הלב נכבה. ואני זקוק לאור חדש. ואז מגיע רבי שמעון בר יוחאי. רבי שמעון בר יוחאי הוא מרחב ששמר על עצמו במשך אלפי שנים פתוח.
הוא צינור פתוח, הוא תדר פתוח של אהבה. הוא חיבר את החיבור הזה של ספר הזוהר בקפידה מאוד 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 גדולה, כדי שהוא ילווה את המאוכזבים ואת המתמוטטים במשך כל השנים וכל הדורות. פלא גדול. לתת מזור לנפש, לתת מים לצמא וריפוי לעייף. יש אצל אחינו האמריקאים הקדושים, יש הרבה סרטים שעושים על נושאים של אפוקליפטים, מי שזכה לראות. זו חוויה נוראית. זאת אומרת, עד שאתה זוכה לראות סרט, אתה רואה סרט הזה שהעולם זוועת עולמים, כל בצבע אפור ומעלה השנים, ואנשים משוכללים נמצאים בתוכו. זה בערך הרעיון של סרטים אפוקליפטיים. למה עושים כל כך הרבה סרטים אפוקליפטיים? רבי נחמן אומר, אם אתה רוצה לדעת על מה אנשים חושבים, תראה הצגות וקומדישים וסרטים. כן, כי זה מתאר את מה שעובר בראש של האנשים. הפחד הזה מהסוף, מקץ הימים, הוא מאוד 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 משמעותי, ותמיד בסרטים האלה, כשיש את המרחב הזה שנקרא מרחב סופי, סופני כזה של העולם, יש שם איזה תמיד מרחב אחד שהוא נשאר פתאום עם דשא צומח, עם פרחים, עם ציפורים. במרחב האפוקליפטי מחפשים יתוש חי, איזה משהו כזה, ג'וק. ובמרחב החי, שהוא ניצל מהדבר הזה, אז מוצאים שם פתאום מרחבים של, של, שעדיין נשאר שם שפע, של ברכה, של אוויר, של, של צמחייה. ובשימון יש לו בחינה כזאת בתוך הנפש של כולנו, של המקום שהוא לא הסכים להיחבות, שהוא רצה להמשיך להיות בנביאה של חיים. היה לו את הדרך להגיע לזה, דרך הסוד, דרך הפנימיות, והוא בנה תיבה, ככה מובא בספר הזוהר, שהזוהר בעצמו הוא תיבה, כמו התיבה שנוח בנה אותו, אותה, בזמן שהעולם היה מקום שהוא לא מאפשר לי לצמוח ולראות, אז גם הזוהר עצמו הוא סוג של תיבה מסוימת שאני יכול למצוא את עצמי, נזכר שם מהי אהבה, מהי שמחה, מהי רפואה. אז אני מגיע עם הלב שנסתם, ואני מחפש את המרחב הזה שנקרא רשבי, ואני מבקש שהוא ידליק לי את הנקודה שלי שנכבטה בתוכי. את הלב שלי, שיחזור להיות לב בעבודה, כי אני מזהה שבהמון המון מרחבים הוא הפסיק להיות לב בתנועה, הוא הפסיק לחיות. המון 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 מקומות, אלה מקומות שכבר התייאשתי מהם, שאני מאוכזב. עכשיו, האמת שהאכזבה הזאת היא מאוד מאוד אמיתית, אבל גם התמימות והציפייה הזאת הייתה מאוד מאוד אמיתית. ויש לי איזושהי בקשה מסוימת למצוא מקום שפוי לתמימות הזאת, שתהיה מחוברת לצורך העמוק שלי באהבה, שהוא יהיה מתוקשר עם המציאות, כי בעצם איפה הדברים קורסים? במפגש שלהם מול החיים. יש לי איזו תפיסה שהיא מדהימה, שהיא אידיאלית, אבל היא לבד. זה כמו שאתה מתכנן תוכניות, ואז פתאום מגיע איזה חבר ואומר, תקשיב, זה לא מתאים לי כל מה שתכננת עליי. זה לא בא לי בטוב. אז אתה אומר, וואי, זה הורס לי את כל התוכניות שבניתי. עכשיו הכל מתמוטט. זה החוויה כשאני בעצם בונה משהו לבד, ואז פתאום אני מתעמת עם א', עם ע', לא משנה, עם ה', מתעמת, לא אין מילה כזאת עם ה'. מול המציאות, מול הבן אדם הזה, מול האוהב הזה, מול האיש הזה, פתאום אז הדברים הופכים אליהם מורכבים, דואליים, כי כשהם באופוריה, זה נורא נורא פשוט. זה נורא נורא פשוט. זה שונה לגמרי, נגיד, להתקרב לאלוהים כשאתה לבד, או כשאתה בזוגיות, או כשאתה רוצה להיות חבר של בן אדם, או כשיש לך משפחה, ואז פתאום אתה אומר, אוקיי, עכשיו איך אני מעביר את מה שאני קיבלתי בצורה שפויה למשפחה שלי,
אני יודע איך. אני אחזיר את כולם בתשובה. זה הכי טוב. אני אתן להם לטעום ממה שאני טעמתי. אני אעשה להם ג'סטה. ואז זה ממש דיבור של כמה דקות לפני שהמבנה מתמוטט. אתה רואה את הבן אדם נכנס לעשות את הג'סטה, חוזר עם איזה מחוות בראש. נשמה, אתה אל תעשה לי ג'סטה ואני לא אעשה לך ג'סטה. ואז פתאום בניין מבנה מתמוטט, כי אני כאילו, זה היה לי כל כך פשוט שזה, כאילו, זה היה לי כל כך פשוט, הבנתי שזה כל כך פשוט לכולם. לא הבנתי אפילו מה היה רע פה בסיפור הזה. בן אדם יכול למצוא את עצמו חי עם מישהו כמה וכמה שנים ופתאום מקבל איזה פתק, הלכתי ולא אשוב תכף. כן. והוא אומר, אני לא מבין מה הלך פה, למה זה קרה לי? ואז יש איזה מבנה שמתמוטט בגלל שפתאום אתה מבין שהיה משהו עמוק שפספסת במשך יותר מדי זמן. זאת אומרת, כרטיס האשראי הנפשי של הבן אדם שלידך כבר נגמר ממזמן, והוא כבר לא יכול להחזיק יותר את, את מה שהתפספס פה. והמבנה קרס, השיטה לא עובדת, ההדרכה לא נכונה, משהו פה לא פועל מול המציאות. ואז המסר שאני לוקח כשאני רואה מבנה מתמוטט, המסר הוא בעצם אומר, אז לא, זה המסר. זאת אומרת, אם ניסיתי לאהוב ולא הצלחתי, אז המסר שלי יהיה, אז לא. אז לא משנה. אם ניסיתי לגלות למשפחה שלי את הרגשות הדתיים שלי או הרוחניים שלי או לא משנה מה, וזה לא הצליח, אז המסר יהיה אז לא. או בכלל, אז לא, אני כבר מבין שאני לא יכול לשתף את האישיות שלי, לא יכול לשתף את המחשבות שלי, ואני מצליח ככה לתפקד, אבל מה שנחסר ממני זה כוחות החיים שלי. זאת אומרת שמשהו בתוכי נכבה, משהו שם נסתם. זה הכל בעצם, ברגע שאני מצליח לזהות את זה, את מה שרבי שמעון זיהה, ואחריו כל ספרי החסידות שכולם, כולם, כולם יושבים על תורתו של המעיין הזה שנקרא ספר הזוהר. אז אני מזהה שזה הכל מבנים הרוסים שמנסים להתקן. גם המבנה הראשון שאני קיבלתי הוא כבר היה הרוס, רק חשבתי שהוא בנוי. הוא כבר היה הרוס הרבה מלפני. המושג שלי של אהבה, של זוגיות, של שלום, של שמחה, של התקרבות לאלוהים, של קדושה, של טומאה, של צדיקים, של רשעים, של כל מיני, הכל היה כבר שבור מראש. זה מוטט את מה שהיה כבר ממוטט לפני. בעל שם טוב הקדוש מפרש את הפסוק, גל עיניי, והביט הנפלאות מתורתך, גל, זה היום של רבי שמעון, ל"ג בעומר. נפלאות נפלו אותיות מתורתך. הוא אומר, תפתח לי את העיניים, גל עיניי, זה מה שקורה בלג בעומר, ותגלה לי כמה וכמה מבנים נפולים קורים פה סביב העיניים שלי. כי כשאני אבין שבעצם זה מבנה נפול, יהיה לי הרבה יותר קל להתמודד איתו, מאשר שאני חושב שזה מבנה שלם. זאת אומרת, אם אני אבין ש... הבן אדם, האיש הסמכותי הזה שמדבר איתי כרגע מאוד מאוד ברצינות, הוא מבנה ממוטט בפני עצמו, יהיה לי הרבה יותר קל לפגוש אותו נכון. אבל כל עוד אני מתייחס אליו בהערצה מוחלטת ושיפוט ויכולת שיפוט שהיא לא קיימת, אני מקבל את מה שהוא אומר ואני לא מצליח להקים את השכינה מאפר, את המבנה הנפשי שלי מאפר. והלב נסתם. והמושגים בעצם שכל כך רצה להאמין בהם, כל כך רצה להאמין בהתקרבות לאלוהים, כל כך רצה להאמין בזוגיות, באהבה, בשמחה פשוטה, באוכל, בדברים פשוטים.
מתעוררת נשמתו של רבי שמעון בר יוחאי. ברגע שאני מבין שיש פה מבנה שקרס, מתעוררת נשמתו של רבי שמעון בר יוחאי. המבנים הארוסים האלה הם מרומזים בספר הזוהר בכמה וכמה מקומות בשם המלכים השבורים, ואלה המלכים אשר מלכו בארץ אדום לפני מלוך מלך בישראל. זה פסוק שהזוהר מביא אותו הרבה הרבה פעמים, כיוון שזה פסוק מאוד מאוד מרכזי בהידרה. ההידרה זה בעצם הגורן, הכינוס. בלילה הזה, בליל ל"ג בעומר, היה את הכינוס הקטן. היה כינוס אחד יותר גדול שנקרא ההידרה הגדול, ההידרה רבה, שבו היו 10 חברים, והיה את הכינוס בל"ג בעומר שנקרא הכינוס הקטן, שבו נשארו רק 7 מהחברים, כי 3 מהם נפטרו בזמן הכינוס הגדול. זה היה מה שנקרא רציני הלימוד שם. לא כולם יצאו ממנו חיים. אבל מי שיצא ממנו חי, יצא ממנו חי. פלא גדול. מה שנקרא זה כינוס על האג', על הקצה. אז זה היה הידרזותה. הידרזותה היה בלילה הזה. ושם רבי שמעון גם כן מזכיר את הפסוק הזה, וגם בהידרה הגדול, וגם בעוד כמה מקומות בזוהר שהוא מזכיר, ואלה המלכים אשר מלכו בארץ אדום לפני מלוך מלך בישראל. אימפריות. יש שיר אימפריות נופלות לאט, מי שזכה להכיר. אתה אומר מה נסגר איתי. וככה מרומז, ואלה המלכים אשר מלכו בארץ אדום לפני מלוך מלך בישראל. ארץ אדום היא רומזת לבינה שבלב, שהיא אדומה. ויצאו משם אימפריות שהם לא הצליחו להחזיק מעמד במפגש מול החיים. 7 אימפריות, 7 ממלכות שמלכו ונשברו, התמוטטו. 7 הממלכות האלה ש... מלכו והתמוטטו, הם 7 ממלכות שנמצאות אצלנו בתוך הלב. שאני פוגש אותם, והן מתמוטטות לי מול העיניים, ואני מאבד מהם תקווה. אחת מהסיבות הגדולות שהם נפלו, שהם התמוטטו, שהם קרסו, הייתה הדיכוטומיות של המבנים האלה. מצב בעצם הפשוט במובן הלא נכון שלו, במובן המורכב. בזוהר הוא מביא שהצורת המבנה האלוקי הייתה אחד מתחת לשני ולא אחד ליד השני. אנחנו נסביר קצת מה זה אומר, אחד ליד השני ואחד מתחת לשני. אני אקרא את השמות של הממלכים האלה, מלכים האלה שמלכו. יש להם שמות נפלאים. 7 המלכים: בלה בן בעור מדינהווה. השני זה יובב בן זרח מבצרה. השלישי זה חושם מארץ התימני. והרביעי זה הדד בן בדד מאבית. סליחה, כי הפסקתי לנגן. בטח. הראשון זה בלה, אפשר לקרוא לו בלה. יש פה את כל פינוקיו, בלה, יובב. זה הכל מבוסס על המלכים שקרסו. בלה, בלה עם עין אבל. בלה בן באור זה המלך הראשון. יובב בן זרח זה המלך השני. חושם זה המלך השלישי. הדד בן בדד. הוא גר במקום שנקרא אבית. ויש את סמלה ממסריקה. זה שמות שלא... סמלה ממסריקה.
שתי שמות האחרונים יותר פשוטים, שאול, פתאום שאול, מרחובות הנהר, במלך השביעי, בעל חנן, בן אחבור. אנחנו נסביר אותם, כי הם שבע הממלכות האלה, הם מדברים על ממלכות שנמצאות בתוך הלב. הממלכה הראשונה נקראת בלה בן באור מדנהבה. הוא רומז לממלכת, ממלכת האחיזה, האטאצ'מנט. דנהבה זה דנהבה, תן לי את זה, זה שלי, תן לי. דנהבה. בלה בן באור מדנהבה זה בעצם הממלכה הראשונה שמרגישה שזה שלי. זה שלי, כמאמר סמיגל, זה שלי. זה שלי, זה בעצם משהו שילד הוא מפתח אותו מאוד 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 בגיל ילדות, שהוא אומר, זה שלי. אפשר? לא, זה שלי. זה שלי. זה מצוין שזה קורה לילד, זה גם מצוין שזה קורה למבוגר. אבל כשזה קורה בצורה שהאטאצ'מנט היא נורא נורא חזקה, בלי מקום של ברור, אז זה נהיה בלה. זה נהיה כוח בולעני, שלום עליכם. זה נהיה כוח בולעני, והוא בלה בן באור. באור זה נשון בערות, חוסר למידה. אני לא, אין לי פניות ללמוד, כי אני יותר מדי אחוז בתוך הדבר הזה. האימפריה הראשונה נקראת אימפריית האחיזה. פלא גדול. אימפריית האחיזה זה בעצם המקום הראשוני שבו אני מתחיל לגלות את הזהות שלי, כשאני מתחיל לאחוז בדברים, להגיד, זה שייך לי, ובזה אני יכול להבין שזה, זה שלי, זה מגדיל אותי, זה מברר לי מי אני, זה כל כך כיף לגלות שמשהו שלי, איזה כיף, זה תענוג. אפשר? לא, אפשר, זה שלי. אפשר בהשאלה? לא, לא, זה שלי. ו... אני צריך ללמוד איך אני עובד עם הדבר הזה נכון, כיוון שיש לנו דברים מסוימים שיש בהם שייכות אליי. אבל כשאני מתחיל להיות פתאום בשייכות לא נכונה, זה יוצר קנאה, זה יוצר אובססיה, וזה יוצר בעיקר כוח בולעני, בלע, בולע הכל. וזה יוצר דחייה, כיוון שהחוויה היא שאתה נבלע. הממלכה השנייה שהתגלתה אחרי שהייתה את ממלכת האחיזה, היא יובב בן זרח מבצרה. ממלכת התוצאות. מה שמגדיר אותי זה תוצאות. זה נקרא בוצרה, מלשון בציר של ענבים. יובב בן זרח זה בעצם מה שמאיר לי, זה מה שאני צריך עכשיו לקבל אותו בתוצאה מיידית. וזה מעורר אצלי יבבה פנימית מאוד מאוד עמוקה של כאב מתמיד, כי העולם לא בנוי על תוצאות כל הזמן. העולם בנוי על תהליך, על דרך, על מסע. וברגע שאני כל הזמן מחפש את התוצאות, אני ביבבה נסתרת מתמדת. חושם מארץ התימני זה ממלכת ההגשמה. ממלכת ההגשמה התימני זה בתרגום של אונקלוס זה ארץ הדרום. שם בדרום יש את החוכמה. החוכמה זה דבר רוחני, זה דבר שאני לא אמור לתפוס אותו. וחושם רוצה לחוש ולתפוס באחיזה מוחלטת את מה שאמור להיות חמקמק מלכתחילה ולא, ולא להיות נתפס. כשאני מנסה לתפוס את הלא נתפס, אז משהו מסתלק ממני. הדד בן בדד מאבית, זה הממלכה שבעצם נוגעת במקום שנקרא ביקורת. ביקורת היא נקראת אבית. לשון כלי, הכלי לצרכים בגמרא נקרא אבית. ככה הוא נקרא. כשבן אדם עושה, כשבן אדם בעצם הולך לשירותים, פעם לא היה תמיד שירותים פנוי, ובן אדם היה לו, סליחה רותי, זה מפריע נשמה.
בן אדם היה, היה לו איזשהו כלי שהוא היה, נגיד, מתפנה אליו, זה נקרא אבית, אבית של מרגליים, אבית של שתן, כלי של שתן זה נקרא אבית. הביקורת היא נקראת אבית, כי זה כלי שבו אני מכיל את כל החסרונות של הבן אדם שלידי. וכשאני עדד בן בדד, אני יונק ואני מנסה להיות, נשאר, ואני מוצא את עצמי עדיין לבד, ואני מגיע ממקום של ביקורת מאוד מאוד גדולה. ממלכת הביקורת היא גם ממלכת שיש לה מקום. לכל העוצמות האלה, גם עוצמת האטאצ'מנט, האחיזה, גם עוצמת הרצון להרגיש את הדבר בחושים, יש מקום. לכל אחד ואחד מהכוחות האלה יש מקום. זה בדיוק הריפוי שרבי שמעון בר יוחאי מגלה לנו בספר הזוהר. סמלה ממסריקה. ממסריקה זה ממש ורק. זאת אומרת, הכל חשוב וכלום לא חשוב. וזה הממלכה של האפתיות והאכפתיות. ששם הכל מקבל או אפתיות טוטלית, אדישות לגמרי, או אכפתיות לכל דבר ודבר. אלה רגשות מאוד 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 של קצוות, שאני לומד לאט לאט להלביש אותם בסמלה, בסמלה, בכיסוי. ואני לא מצליח לראות איך יש בכל דבר נקודת חשיבות ואי חשיבות, רצינות ואי רצינות. רחובות הנהר זה ממלכה שמדברת על להגדיל, להגדיל, להגדיל ולהתפתח, להתפתח, להתפתח, כשזה לא שלי בכלל. ואני פשוט מנסה להשתרש ולהתפתח ולהגדיל במשהו שהוא לא שייך לי. אני חייב להיות שם הרבה יותר עדין. זה שאול ברחובות הנהר. בעל חנן זה שאני מרגיש שיש לי בעלות על מתנת חינם. אני מרגיש שמגיע לי בחינם בעצם המפגש מול החיים, ומגיע לי, ובעצם זה יוצר אצלי קטנות גדולה. הממלכות האלה זה בעצם ממלכות שהמסר שלי כשאני נפגש איתם, הם כל כך, רגשות כל כך עוצמתיות, שהמסר שאני נפגש איתם אומר, אז לא משנה. אתה יודע מה, הייתי באמת באטאצ'מנט, אז מה הרפואה שלי לאחיזה? פשוט להתרחק מאהבה, זה הרפואה. זאת אומרת, אם אין לי בן אדם שאיתו אני בקשר, אז אין לי את הבעיה הזאת. זה בעיה שקורית רק כשהלב שלי נפתח. אז המסר שאני יודע שאני יכול לגלות זה לא לפתוח את הלב, ואז לא יהיה לי שום בעיה בחיים. זה מצוין. אני בעצם מגלה את העוצמות שלי, את העוצמות שעוברות דרכי, ואני מרגיש שהן פשוט כל כך חזקות, שאין לי יכולת להתמודד איתן, ואז אני מוותר עליהן, משאיר אותן באיזשהו שלב בתוך המסע בחיים, כי אין לי עדיין את הכוחות לגשת אליהם. נכון, הם התמוטטו אצלי ביד. הרגשתי, חוויתי אצלהם את חוויית ההתמוטטות. וחוויית ההתמוטטות היא חוויה שאומרת, אין מקום להרגשה הזאת. אין מקום לעוצמה שלך, אין מקום לתשוקה שלך, אין מקום לאחיזה שלך. עולם התיקון אומר, יש מקום לאחיזה שלך. יש מקום לתשוקה שלך. יש מקום להתלהבות שלך. יש מקום, אבל האימפריה שלך היא לא לבד. אתה לא לבד. אתה לא לבד. בזוהר הוא אומר שהתיקון, השבירה, סליחה, היא בצורה שבעצם עולם היה מעל עולם, היה מעל עולם, היה רק קו אחד בעולם. והקו הזה הוא בעצם החוסר הבנה שלי שיש שני צדדים לכל דבר.
התיקון שקורה בזמנים של גאולה הוא שיש את צד ימין, יש את צד שמאל, ויש את הצד שנקרא ביניהם, בינתיים, בין ימין ושמאל. אני מבין שיש דבר ויש את ההיפוך של הדבר. וכל עוד אני לא מצליח לראות את ההיפוך של הדבר, המבנה הזה בוודאי הולך להתמוטט. זאת אומרת, אני חייב לראות איך אני בתוך האישיות שלי נותן מקום לצורך המדהים הזה, וגם נותן מקום לעוד צרכים, כי אני מבין שזה נורא מורכב, אני מבין שהתהליך של ההתקרבות שיש לי לאלוהים הוא תהליך מדהים, מרתק, מרגש, והוא תהליך שהוא חלק ממה שקורה בעולם, אבל העולם עדיין זז, כדור הארץ עדיין מסתובב, יש כל מיני דברים שקורים חוץ ממה שאני עובר, זאת אומרת, המשפחה שלי, הם יכולים להיות לא פחות מדהימים ממני, ואני לא צריך להיות המחנך שלהם, ולא המורה שלהם, ולא הסבא ולא כלום. אני מבין שבעצם התהליכים שאני עובר זה נפלא, זה מדהים, זה מרגש, ואני מאפשר גם לשאר העולם לעבור את התהליכים שלו. לזוגיות, להישאר כזוגיות, להורות, להישאר כהורות. אני יכול לבחור פתאום באיזה ניסיון לאכול בריא, וליהנות מזה ולשמוח מזה ולהבין שיש עוד כל מיני דעות ושיטות ומהלכים בתוך העולם שהם עדיין פועלים במקביל, וזה טוב וזה מפרה וזה משמח וזה חלק מהשמחה של החיים. זה בעצם מה שאני מגלה כשאני מתחיל לגלות את עולם התיקון. עולם התיקון זה בעצם עולם שאומר אני לא מוותר על העוצמות שלי, אבל איזה פלא, אני גם לא מוותר על העוצמות שלך. כי בדרך כלל בעצם הקריסה הזאת מגיעה כשאני חשבתי שיש רק מקום לעוצמות שלי, ואז גיליתי שאין להם מקום. אז אמרתי, טוב, אז לא צריך את העוצמות שלי. לא נשמע, צריך את העוצמות שלך. פשוט צריך גם את העוצמות של שאר העולם. יש לשאר העולם מלא דברים טובים. זה הסוד. הסוד הוא מאפשר מקום לכולם. אני מפסיק לשלול עם העוצמה שלי את העוצמה של שאר האנשים. אני אוהב להזכיר את זה בשם המאה השילוח, הוא מגלה את זה על אברהם אבינו, שהכוח שלו היה עוצמה של עולם התיקון. עוצמה של אברהם אבינו הייתה שכשאנשים היו בסביבה שלו, הם היו מרגישים חזקים. יש עוצמה שמגיעה מעולם התור, שכשאתה נמצא ליד עוצמה כזאת, אתה מרגיש נורא נורא חלש. וזו העוצמה הזאת, היא מכחישה את הכוח של האחר. עוצמה של עולם התיקון היא עוצמה שפתאום העוצמה של הבן אדם הוא שהוא נותן גם לבן אדם שלידו להרגיש טוב עם עצמו, להתחבר לעוצמות שלו. זו העוצמה שאנחנו מבקשים. זו העוצמה שרבי שמעון בר יוחאי מביא איתו. יש שם באותה פרשה, פרשת וישלח, איפה שמובא את הפסוק הזה, גם מלך אחד שמיני, שלא כתוב שהוא התמוטט. כל המלכים האלה כתוב וימות, וימות, וימות. וימות וימלוך תחתיו. וימות וימלוך תחתיו. לכן, בזוהר הוא למד שזה הכל עמוד אחד, כי כולם היו אחד מתחת לשני. רבדים על רבדים בלב. אתה סודק איזה רובד מסוים, ואתה מגלה פתאום רובד אחר, עוד יותר גרוע מחברו. ופתאום נשאר איזה מלך אחד, המלך השמיני, הוא נקרא הדר. נשון פריחה, הדר. ושם עירו פעו, פי עין וו. ושם אשתו, אופה, מיתבאל. פלא גדול, אחלה שם. בת מטרד, אבא שלה קראו לו מטרד. פחות... כן, פחות מומלץ לקרוא לבן שלך ככה. בת מי זהב, פלא גדול. ככה קראו. המלכים הם נקראים בזוהר שהם חיו ברשות הרבים. זאת אומרת, הם חיו כל אחד בפני עצמו. התיקון הוא להבין שזה הכל חלק מרשות היחיד. לכן אדר, הוא הגיע כבר עם עוד מישהו ביחד.
הדר מהעיר פעו, כן, לשון ינקות, ילדות, פעוטות, פעיית הילד. בשם אשתו מיטב אל, מה טוב לאל? פלא גדול. מה מקרב אותי, מה מחזק אותי, מה מגדיל אותי? זאת אומרת, מחובר לשאלה של איך אני בעצם יוצר פה יותר טוב לאל. מה שנקרא טוב לאללה. בת מטרד, אני מוכן להטריד בשביל זה את העולם, בשביל להרחיב מקום לכולנו. בת מי זהב, מי זהב, אונקלוס מתרגם, בת צורף הזהב, פלא גדול. זה התרגום של מי זהב, זה צורף הזהב, כי זה הכל עבודה של צורפות, לחבר דברים שהם שונים ולהבין שזה הכל זהב טהור. לכל אכזבה יש שורש של ציפייה. לכל התמוטטות והתפרקות היה מאחורי החלום עמוק שאני חלמתי. וההתפרקות הזאת, המסר שלה הוא נורא ברור. תפסיק לצפות כמו ילד. תתאכזב כבר, די. והבקשה שלי זה הדרך השלישית. ג' קווין, הקו השלישי. הקו שהוא מצליח לקבל את ימין, שמאל ולבנות עמוד אמצעי של ציר, של אישיות, שהיא נעה בין שני הכתבים שלה. בתוך למידה בעצם איך אני, איך אתה, איך את, בונה אהבה. אני לא מכיר את זה, אני רוצה ללמוד את זה. כי דבר שלא למדתי אותו ממבנה שהוא בנוי, אני לא יודע איך לעשות אותו. דבר שלא למדתי, אני חייב ללמוד. אין מה לעשות. דבר שלא קיבלתי מההורים שלי, אני חייב לרכוש אותו בלמידה. אין לי דרך אחרת. יש לי תמיד האפשרות להתאכזב, ויש לנו אכזבות פנימיות נסתרות מאוד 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 עוצמתיות. הן יוצרות שכבות על שכבות של אכזבה סביב הלב. והאכזבה הזאת היא פשוט יוצרת אותי יותר, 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 יותר כבד. יותר קשה, יותר כואב, אבל כבר בצורה שהיא מאובנת ככה. אני מתחבר לנשמת רבי שמעון בר יוחאי, כי נשמתו היא שמרה על צינור ועל תדר פתוח לחיים, לאהבה, לשמחה. חצי מהזוהר זה חיבוקים, חצי מהזוהר זה בכי. הם יודעים לבכות שם, הם יודעים לצחוק, הם מתגלגלים מצחוק, הם לומדים כל הלילה. חבר'ה, ככה ערים, הערות שם רצינית ביותר. הם רואים אחד את השני ואומרים, אם לא באנו לעולם הזה רק בשביל לשמוע את הדיבור הזה, זהו, מספיק לי. הם מנשקים אחד את השני על הראש, ואומרים, איזה פנינים של מתיקות. בתוך היממה הזאת של ל"ג בעומר יש אור מסוגל להתחבר בצינור הזה של רבי שמעון בר יוחאי. זה יכולת בלהדליק נר, זה יכולת בלפתוח את ספר הזוהר באיזה מקום ולקרוא, זה יכול מסתם לשבת פה בלימוד הזה ומה שקורה פה עכשיו. אנחנו מזמנים לעצמנו פה את נשמת רבי שמעון בר יוחאי. מומלץ לחפש בתוך היממה הזאת, ואם לא הספקתם, אז ביממה אחרת. איזה חלק שהוא לא נכבה, חלק שהוא מאמין, חלק שהפרחים עדיין פורחים בו והעצים עדיין צומחים, שהאש היא עדיין נמצאת וההתרגשות עדיין נמצאת שם. ההתרגשות הזאת היא יקרה מפז. היא לא סתם התמוטטה, כי היא הייתה צריכה להתמוטט. אבל אני יודע שהיא יכולה לחזור
מתוך מקום שלישי. אני אקרא את רגעי הפטירה של רבי שמעון בר יוחאי, כי זה רגעים מאוד מאוד קדושים. הבאתי איתי את הזוהר היום, פלא גדול, כדי להביא לכם את רבי שמעון בר יוחאי. בעצם במבנה של הידרא זוטא, של הכינוס הקטן, רבי שמעון הוא ביקש כמה בקשות, הוא גם היה לו מאוד מאוד חשוב איך ישבו החברים בתוך המפגש. הוא הושיב כל אחד במקום מאוד מאוד מסוים, כי אם כל אחד ייצג משהו בעולם, איזה כוח אחר בעולם. הוא ביקש שרבי אבא, אחד מהתלמידים שלו, הוא יכתוב. רבי אבא הוא כתב את הזוהר. והוא ביקש שרבי אלעזר יחזור אחריו את המילים שהוא אומר בשקט. זאת אומרת, כל מילה שרבי שמעון אמר בקול, רבי אלעזר אמר בשקט. אמר רבי אבא, רבי אבא הוא כתב את כל מה שנאמר פה בספר הכינוס הקטן. לא סיים הנר הקדוש, לפני זה הוא אומר פה פסוק, הוא מדבר על אור שמגיע למקום שלו. אור של אהבה שמגיע למקום שלו, אומר, ואותו חסד נכנס לקודש הקודשים. כמו שכתוב, כי שם ציווה אדוני את הברכה, חיים עד העולם. אלה גדול. אמר רבי אבא, לא סיים הנר הקדוש לומר חיים, הוא אמר את הפסוק הזה, כי שם ציווה השם את הברכה, והוא לא סיים לומר את המילה חיים, עד שהפסיק לדבר. ואני כתבתי, ורציתי לכתוב את המילה חיים, אבל לא שמעתי אותו, אומר חיים, איך הוא אומר? ופחדתי להרים את הראש, כי היה אור גדול על כל האזור, ולא יכולתי להסתכל. התחלנו להרגיש כל החברים שהאיברים שלנו ברטט, ושמענו קול שקורה, קול של קרוז שקורה מלמעלה, אורך ימים ושנות חיים יוסיפו לך. שמעתי, התלהבתי מזה, הוא אומר, זה טוב, הולך לקבל אולי עוד קצת חיים. אבל אז שמעתי קול אחר שאמר, חיים שאל ממך. כבר הוא ביקש ממך חיים, נתת לו. כבר נתת לו, והוא כבר היה תקופה אחרת שרבי שמעון הוא גסס, והוא ביקש הארכת חיים ונתנו לו. אז הבין רבי אבא שהוא כבר לא יחזור. כל אותו יום לא הפסיק האש מהבית, ולא היה מי שנכנס לבית, לא יכולנו. לא יכלו שהאור והאש היו סביב הבית כל אותו היום. אנחנו נפלנו על האדמה ובכינו. אחרי שהלכה האש, ראיתי את הנר הקדוש, קודש הקודשים, הסתלק מהעולם, עטוף, שוכב על צד ימין, ופניו מהירות ומחייכות. קם רבי אלעזר הבן שלו, נטל את ידיו, הרים אותם ונשק אותם, ואנחנו לכחנו את האפר שתחת רגליו. באו החברים לבכות ולא יכולנו לדבר שום דיבור. נשארו החברים בבכי, ורבי אלעזר, בנו של רבי שמעון, נפל 3 פעמים ולא יכל לפתוח את פיו. עכשיו הוא אומר, תנוד החיה, הציפורים יטוסו, השתקעו בנקב של הים הגדול, וכל החברים ישתו דם. וואו, דיבור קשוח מאוד. כן. וככה מספרים איך שהם קברו אותו אחרי זה, ורצו לקבור אותו, והיה שם איזה נס, והמיטה שלו הגיעה למירון, ושמעו איזה בת קול שאומרת, תיכנסו ובואו להילולה של רבי שמעון. יבוא שלום, ינוחו על משכבותם. כאשר נכנס למערה, שמעו קול במערה, זה האיש מרעיש הארץ, מרגיז ממלכות. זה רבי שמעון בר יוחאי, שהקדוש ברוך הוא משתבח בו בכל יום, אשרי חלקך, אתה לך לקץ ותנוח, ותעמוד לגורלך לקץ הימין. פלא גדול. איזה סיפור. איזה סיפור. האש הזאת היא באמת נמצאת בתוך הלב של כל אחד מאיתנו.
לא סתם מדליקים את המדורות בלילה הזה, כי יש אש שהיא שרויה בתוך הנשמה שלנו. אש שאומרת לי, אתה עדיין זוכר איך לאהוב. יש לך את זה, לא איבדת את זה. הם לא באמת מתו המלאכים האלה, הם פשוט צריכים תיקון. הם לא באמת התמוטטו המבנים האלה. זה היה מבנים טובים, רק הם צריכים להרים אותם נכון, שהם יהיו בתקשורת מול העולם, שהם יהיו בתקשורתיות של דואליות, של אני ואתה. יש לנו את הבקשה העמוקה הזאת להתחבר לנשמה שלנו, להתחבר לנשמה של רבי שמעון בר יוחאי. אספר לכם איזה מעשה קצר שסיפרה לי אותו אשתי היקרה. בעצם הזוהר הוא ספר שהוא יכול להיות גאולה, הוא גם יכול להיות אסקפיזם, סוג של בריחה, וזה גם טוב לפעמים. המקום הזה שבו אני מצליח לגעת בדברים ולעבור את השינוי שלי משם. יש שינוי שנקרא אשן. אשן זה עולם, שנה ונפש. מין שינוי שיוצא שכשהדברים פתאום לרגע אחד של מיסוך, אני פתאום מצליח להבין איך אני. כי לפעמים כשהעיניים כל כך מפוקחות, אני לא מצליח לשחרר את המחשבה, ופתאום אני מצליח להבין לרגע אחד. זה נקרא סוד האשן. יש מעשה הזה על רבי ישראל מרוז'ין. פעם אחת הגיע לרבי ישראל מרוז'ין, רבי משה מקוברין. הוא בא אליו בערב שבת, ורבי ישראל מרוז'ין, ממש בערב שבת, סמוך לכניסת שבת, ישן מקטרת. הרבה סיפורי חסידים הם חזקים על מקטרות, שזה נקרא לולקה, או לולקה. והוא מאשן את המקטרת וכל הבית התמלא באשן, באשן, באשן. ומדע אומר, יהיה עוד שנייה שבת, מה נסגר עם הרבי הזה? אז הוא אומר לו, אני רוצה לספר לך איזה מעשה. אומר לו, היה איזה איש אחד, והאיש הזה הלך לאיבוד ביער. וכשהוא הלך לאיבוד ביער, אז הוא פתאום ראה מרחוק איזה בקטה. והחליט להיכנס לבקטה. מה יש לו לעשות? נכנס לבקטה. נכנס לבקטה והוא רואה בתוך הבקטה, מול העיניים שלו, הוא רואה יושב על הכיסא, איזה שודד רוצח כזה, ליסטים, מה שנקרא, ליסטים, מאוד מפחיד. והוא רואה רובה מאוד מפחיד ליד הליסטים. הליסטים ראה אותו, ומיד בא לקחת את הרובה ולעשות לו עירייה. אבל בא החבר שלנו והספיק מהר לתפוס את הנשק. החזיק את הנשק וכיוון לכיוון הליסטים. ובאותו רגע אמר לעצמו, זה win-win situation. אני הרי לא יודע לראות טוב. אם אני פוגע בו, מצוין. אני אנצל, כי הרגתי אותו בעצם. אבל אם אני אפספס אותו, זה גם מצוין, כי יצא מלא אשן, ובזמן שיצא אשן, אני אוכל לברוח. חזר בישראל למעשה, נתן עוד נשיפה אחת לחדר, הסתכל על רבי משה ואמר לו, שבת שלום. סיפורים שלך תבין. יש לנו לפעמים מציאות שבה האש היא מתעוררת והיא ברורה, ובה היא מצליחה לגעת בדבר, ולפעמים אתה אומר, נגעתי פה באיזה נקודה של מעבר, עדיין לא הצלחתי להתמודד עם העולם, עדיין לא הצלחתי לנצח את הכל, עדיין לא הצלחתי לרפא את הכל, עדיין לא הצלחתי להיות תקשורתי, עדיין לא הצלחתי להיות ברור לעצמי או ברור לסביבה, אבל נגעתי פה באיזה נקודת חלום שנקראת אשן, וזה מספיק לי כדי לקבל את השבת. פלא גדול, פלא גדול. יש לנו את הבקשה הזאת, להסכים לקבל את השבת, להסכים לקבל את האש שנמצאת בתוכנו, לאהוב אותה, לרפא אותה, לאסוף את השברים. עזרה, אתה יכול לחוץ על האדום שיהיה זה? תודה נשמה. זה
תודה רבה. תודה רבה. מישהו מהחברים בעזרת נשים יוכל לחבות את הרמקול? יש שם איזה כפתור ברמקול בעזרת נשים. חובה? עם כפתור אדום כזה. תודה רבה. תודה נשמה, תודה רבה. Love.
שר ליבי בשחוק, שר ליבי בדמע, נתאר נפשי את אביב הגיע